This man has astonished millions of people all over the world. He's the most celebrated mentalist of all times. Uri Geller. Mesmerizing. Inexplicable. A legend. And now, he's searching for his successor. The next Uri Geller. החיים שלי היו מאוד מעניינים, מוזרים. הם הלהיבו אותי. גם בשואו ביזנס, גם בצד הבידור שנתתי לעולם, וגם בצד שלא ידוע לו רגל, האפל, השחור, הסודי. אתה עדיין מכופף כפיות? רק לאנשים נחמדים. אתה רוצה לראות את זה? עם יותר מארבעה עשורים שהוא מכופף כפיות, גורם לשעונים להתחיל או להפסיק לעבוד, ארבעה עשורים שרבים מנסים לפצח את החידה, ועדיין אין פתרון. הסתכלתם בחמה, לכם תביאו כפיות! אחת, שתיים, שלוש! ולמחרת זה עשה את אורי גלר. כל העיתונים, אורי גלר puts England in a bend. לפני כמה חודשים הכין הבמאי הדוקומנטרי זוכה פרס האוסקר ויקרם ינטי סרט עבור ה-BBC, חייו הסודיים של אורי גלר שמו. בסרט נטען שגלר היה סוכן של המוסד וה-CIA במהלך המלחמה הקרה, תור הזהב של עולם הריגול. סיפור כה מדהים ובלתי נתפס שלדבריו של אורי התחיל עוד כשהיה ילד, בבית מלון קטן שניהלה אמו בניקוסיה והפך לבסיס של המוסד. על פעולותיו עבור המוסד גלר מסרב לדבר. באופן טבעי גם גורמים במערכת הביטחון הישראלי לא מתייחסים לנושא, אבל חוק חופש המידע בארצות הברית הוביל לכך שכמה מסמכים נחשפו לאחרונה, ובהם עדויות לכך שאורי גלר עבר סדרה ארוכה של בדיקות ומבחנים בסטנפורד כדי לבדוק את יכולותיו. תוצאות הבדיקות הללו הועברו אז עד לראשי ה-CIA. Now here's the story of the day. The Israeli psychic Uri Geller has long been a celebrity, perhaps best known for his amazing ability to bend spoons and stop watches with the power of his mind. But now he's making headlines after receiving approval from a rather unexpected source, which you'll be surprised to find out is the U.S. Central Intelligence Agency. One report details a week-long series of experiments the super secret agency conducted with Geller in 1973 at Stanford. פרץ אוף סמיילי או כלב, זה חריג, זה לא מציירים הרבה. הראיתי את זה למצלמה, עכשיו אני הופך את זה, ואני עכשיו הלב שלי פועם קצת מהר, אני רוצה לראות מה צייר. וואו, בבקשה. ספיצ'לס. תמיד הייתי שומן, זה נכון, ואני אומר את זה בלי בושות. תמיד היה אהבתי לבדר, הייתי, I'm a natural born showman, ויש לי חוצפה, ואני חושב שאני הצלחתי גם בגלל החוצפה שלי, גם אולי גם הקריזמה, גם בגלל שאני ישראלי, דחפתי את עצמי לכוח ההצלחה. אני מלך ה-PR, אני מלך ביחסי ציבור. I know nothing about it. You know, but he's doing it for me. You mean soccer? Yeah. Sorry, I don't know anything about him. But you'll know by the end of the day. Not only that, he doesn't know that he's going to be the honorary director of the football club. קראנו לך כי עומדת בפנינו משימה חשובה. לפרוץ למחשבי מודיעין. לא, לא, אורי. להשתלט על לוויינים בחלל. לא, לא, לא. להסיט סופת טורנדו שמגיעה לישראל. אורי. המשימה שלך היא לשדר לכל האזרחים את המרחב האישי שלהם וזמן הכניסה למיגון. אורי, אתה באמת קורא מחשבות. אני קורא את מה שכתוב מאחוריך. גבירותיי ורבותיי, קבלו את אורי גלר!